נזכור אלוהים את נשמות אחינו בני ישראל, חללי השואה וגיבורי הנשמות, 600 יריבות, חללי ישראל, שירות ולא שמים. רוצה אני לבקשכם שלא תשכחו את המתים. רוצה אני שתקימו יד לנו מצבה שתגיע לשמיים. ציון שירי העולם כולו. פסל לא משיש ולא מאבן, אלא ממעשים טובים. אני מאמינה, אני באמונה שלמה, שרק מצבה כזו עשויה להבטיח לכם ולידיכם עתיד טוב יותר, ואז לא ישוב אותו רשע שהשתלט על העולם והמחולק. הנעליים הם אבני הדרך. מסמלות את דרכו של אדם, כל התלאות והמכשולים שעבד בדרכו, כל המקומות שעליהם הם נשאו אותו, נעליים הם נהדרים. ופעמים הם נראות כאביזר קצר הערך. סתם נעליים, עם ובלי שרוכים. סתם נעליים, עפפות ואבק דרכים. אבל היום, כשראיתי אותם המון נעליים, נעליים שחורות, נעליים אחורות, אני ראיתי את פתחי. את פתחי צועדים בדרך האיסורים, ובדרך פלא הם לא היו שחוקים ולא היו בוכים. הם צעדו בגאון יחפים, ללא אותם נעליים, ללא אותם כיסויים גשמיים נלחים, כי הם כבר לא היו בני אדם, הם היו מלאכים. חיפשתי את אבי. נעליים חיפשתי את המגפיים שלו. בוודאי שאני זוכרת את המגפיים שהוא נעל. חיפשתי וחיפשתי, בכיתי ובכיתי, ואת המגפיים לא מצאתי. הסתכלתי על הנעליים שלי ואמרתי, רק מקרה שאתם איתי. הרי עמדנו באותה השורה בטרנספורט למיידנק, ורק בזכות אבי שדחף אותי החוצה, אתם איתי. ונעלי אבי מתים במצבור הענק של הנעליים. חיפשתי את הכובע שלו. אבי תמיד חבש כובע, את אותו הכובע. מצחייה אפורה ובאמצעיתה כפתור. אף הוא אפור. גם הכובע קבור עמוק בערימה. ואפר אבי תחת כיפת האפר הענקית. ואני עמדתי שם ומלמלתי כל הזמן. אבא, אבא. כאן, במקום שהיציאה ממנו היא רק בתור השם דרך הארוכה.
Gracias.